האמיתי של האדם זאת המציאות. כי השלם שמכיל את הכל הוא האני האמיתי של האדם. נכון. יפה. אז הבנת ממנו שבתוכו מתרחש כל החלום של המציאות הממשית שלנו. ראית? איפה זה מתרחש? בתוך האני האמיתי שלך. אבל מי זה האני האמיתי שלך? זה מתרחש בתוכך. אבל זה בתוכך כמציאות. אתה מבין את ההבדל? זה מה שהסברתי לך קודם. תסביר. אני ניסיתי להכניס את הכל לתוכי. לתוכך מצומצם. מצומצם. אני יודע. אני צריך הפוך. לקחת את עצמי ולזדוג עם הכל. אתה צריך משהו כזה, ובסוף, ובסוף, בסוף, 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 לחבר את, שאתה תהיה בחשב, כשאתה אומר אני מצומצם, אתה תחווה את העני השלם. שווה יצלך ההבדל בין העני המצומצם לעני השלם. יפה.